אז יש עכשיו סוגיה, היא נוגעת לחיים של כולנו. האם מגייסים את עולם התורה או לא מגייסים? אם לוקחים אנשים שלא לומדים ואין התורה אומנות שלהם, וזה לא אנשים שהפקירו את כל חייהם של העולם הזה בשביל התורה, ומתמסרים רק לתורה, ומוכנים לחיות בעוני, בפת לחם חרבה, אם לא מדברים על אלה, אז כל הרבנים כולם לא אמרו שלא לגייס את אלה שלא לומדים. יש מספיק חרדים כאלה, ועל אלה לא מדברים. מדברים על לומדי התורה באמת. מי שלא באמת, יש לו דין של רודף. דין של רודף זה הדין חמור ביותר בתורה. אומר החזון איש הוא רודף אחרי בני הישיבות שירצו לגייס אותם בגלל הכמויות שהן לא אמיתיות. מי שלא לומד באמת, הוא מסכן את כל עולם התורה והעולם כולו. קצת היסטוריה של העם היהודי, שלא ביבי יודע, לא פרס, לא ברק, לא מופז, הם לא יודעים בכלל מהי ההיסטוריה היהודית. הם מכירים את ההיסטוריה רק מהפלמח, אולי קצת לפני כן מהשואה, אבל לא הרבה מעבר לזה. כי את ההיסטוריה של היהודים הם קראו אצל אומות העולם, בשיעורי היסטוריה, כמו שמלמדים בית ספר ממלכתי. אבל אף אחד מהם לא עבר ללמוד את כל התורה שלנו. אף אחד מהם לא קרא את כל התנ"ך. ואם קרא את כל התנ"ך, אז לא הבין מילה וחצי מילה לפי התנהגותו. אני לא מדבר שלא קרא את הש"ס, את כל החוכמה של העם היהודי, שהיום כבר הדרום קוריאנים לומדים את התלמוד בבלי 54 מיליון איש, ובירדן כבר מוכרים גמרא בירדנית, ופה בבתי ספר עוד לא החליטו בכלל ללמד דבר כזה. אבל את כל התורות והתרבויות של אומות העולם זה לומדים. יהדות זה מוקצה. כשקמה המדינה התכוונו שהצבא יהיה כור ההיתוך, להפוך את כולם לעיסה אחת ומקשה אחת, שכולם יפרקו עול ויהפכו להיות כמו שהמדינה רצתה, ציונים שהולכים על פי האירופאים והאמריקאים. אז עכשיו מנסים לעשות את זה בכוח החוקים, בגלל שרוצים לבטל את התורה, ורוצים שלא רק לא ילמדו ויבואו לצבא, רוצים שלא ילמדו ויצאו גם לעבודה. ולא רוצים רק שיצאו לעבודה, אלא גם רוצים שלא ילמדו תורה, אלא ילמדו ליבה. או אתה הופך להיות כמו גויי הארץ, או שאתה לא תהיה. היו אומות שהבינו את המעלה של עם ישראל, שכל ההצלחה של עם ישראל זה בגלל התורה, ולכן הם לא נטפלו להרוג אותה, הם פשוט שרפו להם את התורה. לא רחוק ברוסיה לפני עשרות שנים מנעו מיהודים לעסוק בתורה. מי שנתפס עוסק בתורה שלחו אותו לסיביר, אם רק יגעו בעם ישראל. ביהודים האלה שיושבים בתורה, והם מעטים, הם בכלל לא נצרכים, הם גם לא מתאימים. פה הוא תורם את החלק הכי טוב שהוא יכול לתרום לעם ישראל, בתמורה של 600 שקל לחודש. כי אם זה היה להשתמט, אחרי 3 שנים או אחרי הפטור היו הולכים לעבוד בגדול. אבל הם לומדים כל הזמן עשרות שנים בתנאים האלה. אם הרב קנייבסקי, גאון ישראל וקדושו, יצא במכתב חריף, משהו לא רגיל מימיו, להגיד היזהרו על קיומכם. הקדוש ברוך הוא מקפיד שמי שנוגע בבבת עינו זה שומרי התורה והמצוות, הוא מטפל בו אישית. החזון איש זכר צדיק לברכה, כשבא אליו ראש הממשלה הראשון מנוחתו שדה בוקר, אז הוא אמר לו, אם אתה יוצא למלחמה, אם אתה מחזיק בנשק, יבואו מולך גם כן עם נשק. אם אתה לא בא עם נשק, אתה בא עם הכוח האלוקי, אתה בוטח בשם. תסתכל לדוגמה היום, עם מה הערבים הולכים? אין להם צבא כמו שלנו, והם לא פוחדים מאיתנו בכלל. הם באים עם אללהו אכבר, אללהו אכבר, אללה. הם אומרים את שם השם, ואתה אומר F-15, F-16, מזל"טים, חרטטים. אתה בא עם זה, הם באים עם אללהו אכבר, ואתה לא יודע איך לגמור את העניין. הם כנופיות, בלי צבא סדיר. אתה יכול להפציץ את אבו אבוהם
והם בינתיים נעלים את המדינה ואת הסדר היומי שלנו. הם קובעים אם אתה תהיה בלחץ, אם תלמד בבית ספר, לא תלמד עם הילדים. הם קובעים. בודדים. העזרה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא וההבטחה האלוקית. אין שום הבטחה בתורה שאם אתה תדע להילחם, אז אתה תנצח. יש רק הבטחה אחת. אם בחוקותיי תלכו. שם אני מבטיח את ההבטחה הזאת, אתם תשכבו, מיליארדים יבואו. כלום, כאינוך אפס בשבילי. מלאך אחד ישמיע עליהם שירה והם ימותו כולם. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל קיום העולם, לא רק של היהודים, סינים, יפנים, אמריקאים, אירופאים, מתקיים בזכות לומדי התורה, כי אם לא, אין לקדוש ברוך הוא חפץ בעולם. הוא לא ברא את העולם בשביל ג'אז וטרנס ופייסבוק וטוויטר. הוא ברא את העולם בשביל לומדי התורה, וציווה בתורה, והגית בו יומם ולילה. עכשיו לצערנו הרב יש הרבה משתמטים מהחיוב הזה, כולל אלה שקוראים לעצמם פריירים, והם באמת פריירים שהם לא לומדים תורה. והיום ישראלים, אני לא יודע אם הם יהודים, מחליטים שאומות העולם הכי גרועים ניסו לעשות כדי לבטל את עם ישראל ממהותו, הם לוקחים על עצמם את האחריות כדי לשרוד עוד קדנציה. בשביל זה הם מוכנים לפרק את כל השדרה של העם היהודי. מה עם 25% משתמטים שמאלנים שדואגים למסור חיילים של צה"ל ולהלשין עליהם להאג שיעצרו אותם באירופה? לא נלחמים נגד החרדים, אתם לא מבינים, אתם תמימים. נלחמים על התורה, רוצים לעקור את התורה, כי מי מחזיק בה? החרדים. אמרתם שוויון בנטל? בבקשה. אבל יש עוד נטל, זה הנטל של התורה להחזיק את כל העולם כולו, שגם החילונים, חוץ מאלה שאני לא יודע אם הם יהודים, צריכים את הרבנים. בלי זה אין ברית, אין כשרות, לא בר מצווה, לא חופה ולא קידושין, לא קבורה יהודית, שום דבר. יותר גרוע מהגויים. מי שרוצה להיות דוקטור חייב ללמוד באוניברסיטה, מי שרוצה להיות רב חייב ללמוד בישיבה ובכולל. אבל יש רק הבדל אחד, דוקטור יכול להיות גם ערבי, גם סיני, כל בן אדם בעולם, ורב יכול להיות רק יהודי. במצרים היו אבותינו, היה שבט לוי, ישב בארץ גושן. פרעה הרשע שהטביע את ילדי ישראל ושיקע אותם בתית כשלא השלימו את המתכונת לבנים, ושהיה שוחט ילדים יהודים בשביל לטבול את עצמו בדמם, להסיר את הצרעת שהיה מצורע. רוצח ההמונים הזה לא נגע בשבט לוי ונתן להם ללמוד תורה. עם ישראל היו במצרים 210 שנים, 86 שנים היו בשעבוד, עבודת פרך, ואף אחד מהם לא התלונן ואמר אנחנו פריירים ששבט לוי לומד תורה ואנחנו משועבדים. ולא עוד, אלא שמימנו את שבט לוי ונתנו להם מעשרות. בשבט לוי, כשיצאו משם, זכו למעלה הגדולה להיות המנהיגים של הדור, והם מורי ההוראה של עם ישראל. ולא רק הם, אומר הרמב"ם, אלא כל אחד מבאי עולם שהבינו מדעו ופרש ועזב את כל החשבונות של בני האדם והלך ונתעסק בתורה, הרי זה נהיה קודש קודשים, והוא משבט לוי. הוא פטור גם מלצאת במלחמה, כי חייבים את הגרעין שישמור על הקיום של עם ישראל ועל העולם כולו. אם פרעה הרשע הבין זאת, איך אצלנו לא מבינים זאת? בכל אומה ולשון יש אנשים שהם נקראים רוחניים, שעוסקים בתורה או בדת, להבדיל. כמו אצל הנוצרים שיש כמרים ויש אנשי כמורה, בישופים וכו'. כמו אצל הישמעאלים שיש שכים ויש קאדי ויש כל מיני. ובכל האומות יש אנשים שהם רוחניים. אפילו אצל אלה שהם עובדי עבודה זרה יש אנשים שהם כהני דת שנמצאים במנזרים ובכל מיני מקומות. בכל מדינה ואומה יודעים
שהאנשים הרוחניים האלה עוסקים בשלהם והם לא עוסקים בענייני צבא. מי שלומד תורה הוא מועיל לעם ישראל יותר ממי שלוחם. מי אמר את זה? הרב קוק. זאת אומרת, גם אלה שסוברים שצריך ללכת לצבא, הרב שלהם אומר שמי שלומד תורה הוא מועיל יותר מהלוחם בקרב, כי גם אלה שנמצאים בקרב צריכים סיוע רוחני. יהושע נלחם עם 31 מלכים וניצח. משה נלחם וניצח. מי יצאו? 1,000 למטה, 1,000 למטה. כל שבט נתן 1,000. 12,000 יצאו נגד 100,000. כי על כל אחד שיצא למלחמה היה אחד שעוסק בתורה ומתפלל עליו. והיו חוזרים ללא פגע. ומי יצאו למלחמה? יצאו למלחמה צדיקים. גם אם היית רוצה להתנדב ואתה לא צדיק גמור, לא לוקחים אותך. אם אתה היית מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, עושה איזה הפסק קטן, אתה משוחרר 21 הביתה. אם בן אדם מדבר בין ישתבח ליוצר אור בתפילת שחרית, דיבר משהו, שחרור עולמי מהצבא. כי בצבא של עם ישראל צריך להיות צדיקים, שלא יהיה קטרוג עליהם ויפלו במלחמה. דוד הלך על פי השם ובאורים ותומים, כשהשמיים אמרו לו. כשישראל יצאו למלחמות לא לפי אורים ותומים, אלא לפי הבנת האסטרטגיים, מתו 72,000 בפילגש בגבעה, כי לא שאלו את פי השם. ששואלים את השם ועושים על פיו, מנצחים. מה אמר השם לגדעון? מה אתה בא לי עם כל כך הרבה? מספיק על רק 300 איש. עבדת הזה, המלחמה היא שלי, לא שלכם. אני לא מתפעל מכמויות, לא מטנקים ולא ממטוסים. אז אתה בא להשוות כוח של בשר ודם לכוח אלוקי? אבל מה בא אליהם המלאך? בא אל יהושע בן נון ואמר לו, על מה באת? אמר לו, לא למדתם תורה, לא למדתם תורה בעיון. וואלק, חזר מהקרב, הבן אדם עייף, הרוג. זה לא כמו פעם, אתה יושב בטנק ונוסע ככה ובום מפציץ. זה לסחוב חרב וכידון וללכת בטח טיח, טח, טיח, טיח. אתה יודע איזה שרירים צריך טח, טיח, רק תחזיק את החרב, אתה מתעייף. ואחרי כל זה אומרים, תלמד ובעיון. למה? התורה שאתם לומדים בלילה היא קובעת. בזמן חזקיה לא היה צבא. לא רק שלא היה צבא, הוא התנגד אפילו למתנה הצנועה שהציעה לו סנחריב, לתת לו 2,000 סוסים בשביל שיהיה פייר פייט לפחות. ועל מה הוא שמח? על התורה שהוא לימד את ישראל. הוא הלך לבתי בית מדרש, במקום ללמד אותם להילחם, הוא נתן להם להילחם במלחמתה של התורה. הוא תקע חרב בכניסה, מי שלא ייכנס ללמוד, לא לצבא, ידקר בחרב. תוך 3 שנים למדו תורה כל ישראל, וכשסנחריב הגיע עם 370 מיליון. אמר חזקיה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני קיימתי את החלק שלי. אני קיימתי שבחוקותיי תלכו. 3 שנים פה אנשים לא זזים. אני תקעתי חרב שהם ילמדו. את שלי עשיתי, עכשיו תעשה את שלך. מה עשה השם? קיים. ושכבתם בעין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם. ירד מלאך השם והיכה במחנה סנחריב 370 מיליון. זה לא נס, זה ברית בין הקדוש ברוך הוא לישראל. זה הבטחה אלוקית, זה לא נס. אם הכל כל יעקב, אין ידי עשיו שולטו.